פסח 2015. אני נמצא בגובה של מעוף הציפור. בואו נראה את הלגונה שלנו. נתחיל את סקירתנו בצד מזרח, ברקע הרי אדום. שם זה מלונות, מה שנקרא מדינת ישרוטל. כל המלונות של ישרוטל מגובבים זה על גבי זה, אבל נתעלם מזה כרגע. בואו נסתכל על הלגונה. הנה הלגונה המדהימה שלנו עם מימי הטורקיז. יש בה מאות סירות, ספינות, יחטות, רפסודות, כל מה שאתה לא רוצה. עכשיו שתדעו, בואו נראה את הלגונה עד הסוף, מסתיימת פה. הלגונה הזאת, אגב, היא מעשה ידי אדם, נחפרה בתקופת מלחמת ששת הימים. בואו נראה מה יש בלגונה. בקו הרחוק עוגנות היחטות, כאילו הספינות היותר גדולות. יש פה סך הכל 3 שורות. שורה ראשונה, שורה אמצעית ושורה רחוקה. ברחוקה עוגנות היחטות, באמצעית עוגנות, יש לנו ברקע מטוס קטן ממריא, באמצעית הסירות הקטנות, ובשורה הקרובה גיבוב של כל מיני סירות דפוקות. בואו, יש כאן בתים. הנה המרובע הזה שבמרכז התמונה, זה בית. בשורה הזאת יש בתים צפים. יש כמה סירות, אבל בואו נראה את הבתים הצפים. הנה עוד בית צף במרכז התמונה. כאן זה ממש שיכון, כל הבתים הצפים. זאת אומרת, אנשים במקום לקנות דירה בעיר, לשלם ארנונה וכל זה, אתה מעמיד איזה סירה חלודה פה, משלם דמי עגינה צנועים, והרי לך פתרון דיור. אבל בסך הכל הלגונה היא יפהפייה. כמובן ברקע מתנוסס המלך שלמה, המלון הענקי והיפה, אחד הראשונים של ישרוטל. לא הועם זוהרו עד היום. בואו נראה מה יש לנו שם. זה שעת ערב, האוויר לא כל כך נקי. השכונות שם באופק הרחוק זה השכונות הצפוניות של עקבה. עד כאן סקירת הלגונה.